מה שעיריית תל אביב עושה היום זו היסטוריה, אין אח ורע בכל העולם לאימוץ 1325 על ידי עירייה. הגיע הזמן שאנחנו ברמה המקומית ניקח את המושכות לידיים וכל מה שקשור ברמה הלאומית, שזה באמת בשטח הגנה על נשים, מתן ביטחון ברחובות, שילוב נשים בקבלת החלטות, אנחנו נעשה את זה פה. הרבה שאלות נשאלו לגבי למה מועצת עיר, למה בעירייה, אם מדובר בנושא שהוא נושא לאומי. למעשה אסטרטגיה של מהמקומי לארצי למעשה יוביל מבחינתי ליותר מעורבות של נשים במגוון רחב של נשים וקהילות מקומיות ביישום של החלטת 1325. היישום, בגלל שהוא יהיה למטה מעלה, יהיה יישום יותר אפקטיבי, מאחר ואנחנו למעשה באות להקשיב לצרכים בשטח של אנשים, וברגע שיש יישום שהוא יותר אפקטיבי, זה מגדיל את ההגנה כלפי נשים, ולמעשה יכול בסופו של דבר ליצור גם פתרונות של סכסוכים וקונפליקטים בצורה מובנת ומעמיקה יותר.